ב-2017 ביקרתי באזור בקטפור שבנפאל. הסתובבתי בין חלקות של חקלאים ושמתי לב לתופעה מעניינת. ראיתי פערים עצומים בין חלקות של שכנים שגם באים מרקע דומה. תופעות דומות ראיתי גם בסנגל ב-2018. נשאלת השאלה למה, למרות הדמיון בין החקלאים, יש כזה הבדל ברמה החקלאית שלהם. כדי לענות על השאלה הזאת צריך כמובן להבין מי הם אותם חקלאים. אבל קודם כל, בואו נבין למה זה חשוב. אוכלוסיית העולם גדלה, וניצבת בפני אתגרים גלובליים רבים, כמו צפיפות, זיהום, שינוי אקלים ופגיעה במשאבי טבע. האתגרים האלו קשורים לשוק המזון העולמי, ומשפיעים על צריכה, ייצור והפצה של מזון. למרות הנטייה לחשוב שבעיית הרעב בעולם נפתרה, האמת היא ששני מיליארד אנשים בעולם סובלים עדיין מדרגות שונות של אי-ביטחון תזונתי. זאת אומרת שאין להם גישה ישירה ויומיומית למזון בריא ומזין. מעל 800 מיליון אנשים בעולם עדיין רעבים היום. 70% מהם מסתמכים בדרך זו או אחרת על חקלאות. החקלאים שביקרתי בשטח הם חקלאים קטנים, small holders. מדובר בחקלאים שחיים באזורים כפריים בעולם המתפתח. הם מאבדים שטחי אדמה קטנים במיוחד בשיטות מסורתיות. לרוב בני המשפחה עובדים בחלקה, ולעיתים קרובות הגידולים הם לצריכה אישית ולא מספיקים למכירה. יש להם מעט משאבים, ולכן מעט יכולת להתפתח. חלק גדול מעניי העולם הם חקלאים קטנים, שגם אחראים על יצור של חלק גדול מאוד מהמזון בעולם. חקלאים קטנים גם מושפעים מאוד משינוי האקלים, ובאותו הזמן תורמים בעצמם להתחממות גלובלית בגלל שיטות גידול לא יעילות. לכן, פיתוח של חקלאות קטנה מהותי ליצירת ביטחון תזונתי, לצמצום העוני, ולהתמודדות עם שינוי האקלים והפחתה שלהם. חוקרים וקובעי מדיניות שמים דגש מיוחד על אוכלוסיית החקלאים הקטנים בעולם. אבל מסתבר שפיתוח של חקלאות קטנה מוצלחת הוא לא כל כך פשוט. חקלאים רבים לא משתמשים בטכנולוגיות ושיטות מודרניות מוכחות גם כשהן זמינות עבורם. עד היום, רוב המחקרים שבחנו את הסוגיה הסתכלו עליה מנקודת מבט כלכלית, חברתית או גיאוגרפית. הבעיה היא שכמו שראינו בשטח, נקודות מבט אלו לא הצליחו להסביר באופן מלא למה חקלאים קטנים בוחרים במקרים רבים שלא לאמץ טכנולוגיה? אני מציעה לבחון נקודת מבט חדשה, והיא משאבי האישיות של החקלאי. משאבי אישיות הם יכולות חיוביות שיש בנו, בני האדם, שמאפשרות לנו להתמודד עם מצבים שונים ולהביע את עצמנו. המחקר שלי התמקד למשל בשליטה עצמית וחוזקות כמו יצירתיות, פרספקטיבה ואופטימיות. אחד המרכיבים המרכזיים שחקרתי הוא תקווה. כשאני אומרת תקווה, אתם אולי חושבים על משהו מופשט או סובייקטיבי, אבל בעצם מדובר במדע מדיד. תקווה, או בשמה המלא, תקווה קוגניטיבית מוכוונת מטרה, מתייחסת לאנשים שיש להם יעד מסוים, ומצליחים לחשוב על הרבה דרכים להשיג את אותו היעד. יש להם גם את כוח הרצון ללכת בעקבות אותן דרכים. התקווה נמדדת על ידי שאלון מתוקף, בעל מהימנות מאוד גבוהה, שהוכח כמדד אפקטיבי. יש הרבה סיבות טובות לחבר בין תקווה לאימוץ טכנולוגיה. למשל, אנשים עם תקווה קוגניטיבית גבוהה פועלים להשגת המטרות שלהם גם כשסיכויי ההצלחה לא ידועים. הם מתמודדים טוב יותר עם פחד ואי-ודאות, מציבים לעצמם יעדים מורכבים יותר ומצליחים לחשוב על מגוון מסלולים אפשריים להשגת אותם יעדים. כדי לבחון את התיאוריה, יצאנו לשטח. את המחקר הראשון ערכנו בסנגל, מדינה מתפתחת במערב אפריקה עם אוכלוסייה שגדלה בקצב מסחרר ומתבססת באופן מהותי על חקלאות. החקלאים בסנגל גם מאוד מושפעים משינוי האקלים. חיפשנו טכנולוגיה שתהיה הסכמה שהיא טובה גם לחקלאי וגם לסביבה. כך הגענו לחקור אימוץ של טפטפות, אביזר שמשחרר מים בטפטוף איתי. מצד אחד, לטפטפות יש השפעה חיובית על הגידולים, והן מורידות את צריכת המים. מצד שני הן עולות הרבה כסף והחקלאי צריך ללמוד להשתמש בהם ולהתמודד עם תקלות שיכולות לצוץ. צוות סוקרים מקומי עבר כחלק מהמחקר שלי ב-350 חלקות בסנגל. הסוקרים אספו נתונים מהשטח ושוחחו עם החקלאים שחלקם בכלל לא יודעים לקרוא או לכתוב. ניסיתי לבחון מה מאפיין את החקלאים שמאמצים טכנולוגיה חדשה לעומת אלו שלא. בדקנו בהתחלה גורמים שידועים כמשפיעים על אימוץ טכנולוגיות. כצפוי, ככל שחקלאי קרוב יותר לעיר מרכזית, סיכויי האימוץ עלו. השכלה העלתה את סיכויי האימוץ, וחקלאים שמגדלים בקרקע שמתאימה לגידולים טפטפות, אימצו יותר טפטפות. כמובן שהכנסה גבוהה מעלה גם היא את סיכויי האימוץ. ומה לגבי תקווה? מדד התקווה של החקלאי נמצא כמשפיע באופן מובהק וחיובי על האימוץ. עלייה של נקודה אחת בסולם התקווה המנורמל מעלה את סיכויי האימוץ פי שניים. במחקר נוסף בנפאל הסתכלנו גם על משאבי אישיות נוספים, התוצאות תומכות ומרחיבות את התיאוריה. אז גילינו שלמשאבי אישיות כמו תקווה, יש תפקיד מרכזי בהחלטה לאמץ טכנולוגיה חקלאית בת קיימא. והשינוי כאן לגמרי אפשרי. משאבי אישיות אפשר לפתח אצל כל חקלאי וחקלאית. הם מושפעים מחינוך, מדיניות ותקשורת ובעלי השפעה חיובית על תחומים רבים בחיים שלנו. כדי להעלות את התקווה, למשל, אפשר לנסח הנחיות אחרת, לחשוף את החקלאי לפתרונות לבעיות, או לעשות הדגמות מותאמות בחוות ההדגמה. זה לא בהכרח עולה כסף, אבל צריך להיות מודעים למשאב התקווה. אימוץ טכנולוגיה אולי יאפשר לחקלאים לא רק לשרוד, אלא אפילו לשגשג, ולגדל מזון מגוון יותר, זמין יותר ובאופן בר קיימא. זאת תהיה תקווה גדולה לחקלאים קטנים, אבל המשמעות עצומה לנו ולדורות הבאים.